טוב, פה זה, אתה תנפח אבל את המקהלה, נכון? ברור, אני לא אתחיל לעשות הרמוניה, כי אתה תעשה הרמוניה כאילו ממש קור. אז פה תסמן, ברור שצריכה להיות מקהלה. טוב. Mm-hmm.
לא! רחמך חוסנה את מהירה בתפארת זוזך כי זה כמה נחשוף נחשפתי בתפארת זוזך אלך עמדלי בי חוסנה ואל תתעלה אלך עמדך עמדלי בי חוסנה ואל תתעלה אלך עמדלי בי חוסנה ואל תתעלם אלך עמדך עמדלי בי אל תתעלם אלך עמדלי בי אלך עמדלי בי יד תסעלם אלך עמדלי בי וחוסנה לא, אבל אני שמחה